ריקוד שורות, שם הריקוד, היי בייבי. חלק ראשון, מתחילים מהפזמון, יד שמאל לופתת את יד ימין וידיים בגובה כתפיים. מפה, ימינה, שמאלה, יד ימין עולה למעלה, יד שמאל למעלה, ידיים והצלב למטה. מפה, ידיים עולות למצח, מרפקים נסגרים, ידיים חוזרות לשילוב, ימינה, שמאלה. אני מראה שוב, ימינה, שמאלה, ימין ושמאל. הצלב, מצח, נעל, שלב, ימינה, שמאלה. מפה, תוך כדי התקדמות באלכסון, ימינה, ימינה, ידיים, שמאלה, ידיים, קפוץ וקפוץ. ימין לפנים, ימין לאחור, ימין לפנים, ימין לאחור. ארבע, שמאלה, שלוש. אותו דבר הפזמון עם הגב לקהל, ימינה, שמאלה, ידיים, שמאל, הצלב, מצח, שלב וימינה, שמאלה, חת, ימינה, שמאלה, קפוץ וקפוץ, ימין לפנים, ימין לאחור, ימין לפנים, ימין לאחור, ימינה, שמאלה, שלוש, ארבע. מפה בית ראשון, מתחילים בימין, ימין ושמאל, צ'אצ'ה בימין, משקל שמאלה, סובב ימינה, דרוך, ענף בימין, משקל, משקל, אחורה, קדימה, אותו דבר צד שני, משקל, סובב, דרוך, ענף, משקל, משקל, צידה, לאחור, והפזמון חוזר עוד הפעם, פעם אחת, פזמון פעמיים, בית חוזר פעמיים, בסיום הריקוד הפזמון חוזר פעמיים, שאנו מסיימים אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש. זה סיום הריקוד. מוזיקה. אוקיי, סנוריטה זה קבלרו, זה לידי